אם היו אומרים לך שיש לך אפשרות בעזרת תהליך מדוד ומדויק של מידע שיחשף אליך צעד אחר צעד, להגיע לכל מה שהלב שלך רוצה כדי לגרום לדברים לקרות בקלות ובמהירות. קלות ובמהירות שלא חשבת שאפשר. האם זה היה נשמע לך הגיוני? כי לי זה לא היה נשמע כל כך הגיוני. לא היה נשמע לי הגיוני שרק באמצעות ידע שיחשף אליו דברים יקרו. כי ידע לכשלעצמו הוא אולי מצוין. אך לבדו הוא לא מספיק. הכי חשוב הוא לפעול. וזה תלוי רק בך. אבל אני פה כדי לגרום לך לזוז. לגרום לך לעשות כל מה שרצית לעשות. ולגרום לדברים להגיע אליך באופן של כמעט פלא. בשביל זה אני הכנתי את מרב התשתיות עבורך שיעזרו לנו ביחד לגרום לזה לקרות. אז אם היה לך צרור מפתחות שעשוי לשנות את החיים שלך מהקצה אל הקצה, שמאפשר לך להיות יותר יצירתי ופחות מקובע, להיות מחויב לעשייה ולמנף מצבים בסביבה משתנה, לנוע לפעולה מיידית תוך מזעור עלויות וניצול משאבים, לקבל תעוזה ואומץ לשבור את תקרת הזכוכית שלך, למלא את הסוללת ליטיום הפרטית שלך בכל עת שהיא מתרוקנת, ועליך רק להשתמש בהם. היית משתמש בהם? כבר נראה לי שכן. כי מי לא היה רוצה כלים כל כך משמעותיים בעידן הזה שבו קצב החיים כל כך מהיר, שופע ומלא שינויים? הרי כל מה שיכול לסייע זה מבורך. וכל מה שיכול לסייע נמצא כבר אצלך. אני פה כדי להזכיר לך את המפתחות איתם נולדת. רק חשוב שאני אהיה כנים. כשהתחלנו את התוכנית, אני הצגתי לך את השימוש בדלתות ובמפתחות. וחשוב לי לדעת אם אתה מתחיל לחשוב על מחשבות כמו... מה העניין? אולי זה סתם עוד איזושהי תוכנית שמדברת באוויר על דלתות, תיאוריות, מפתחות, מה כל הסיפור? אם ככה, חשוב לי לומר לך שהתוכנית האינטראקטיבית הזו שהצטרפת אליה, יכולה באמת לחולל שינוי משמעותי אצלך. לתוכנית הוקדשה מחשבה רבה והיא עתידה להוות נקודת מפנה רצינית בחיים העסקיים והאישיים שלך. לטובה. ואני אומרת את זה מתוך ניסיון וסיפורי הצלחה של הלקוחות שלי. כי זו לא... עוד תוכנית שמדברת על תיאוריות ושופכת ידע לא מבוקר, ללא הכרה. זה תהליך עצמאי, שלם, שהשילוב של כל האלמנטים בו נבחנו ונבדקו. והם מביאים למשתמש הפעיל שבמקרה הזה הוא אתה או את, תוצאות מיידיות. אין צורך להאמין למה שכתוב. אני מעודדת אותך לנסות את הכלים בפתיחות על עצמך. פשוט לבחון איך הם פועלים. פועלים עליך. זה הכי פשוט. אז נתראה בשיעור.